שלום לכם, שלום תחייה, שלום מנחם. באילת. הגענו לפגוש בחור שהתחיל בעסק קטן שצריך קצת עזרה מאיתנו. לפרוץ. כן. צפונה. לכן אנחנו פה בעיר אילת, יישארו עמנו. שלום מאוד. שלום, שלום, מנחם ותחייה, מה שלומכם? בסדר גמור. ברוך הבא לאילת. שוקולד באילת? אני מאוד אוהב את אילת. החלום שלי היה להקים את המפעל שוקולד בוטיק באילת הראשון, וליצור פה עוד מקומות תעסוקה. למה דווקא שוקולד? איך התחברת לזה בכלל? אני בן למשפחה של שפים, נולדתי לזה. תחום הקינוחים והמתוקים תמיד משך אותי יותר. הרי באילת, המקום הכי דרומי בארץ, יש קשיים כך עסק כזה? יש קשיים, אני לא אגיד לך, כל הציודים והמכונות עולים המון כסף. התזרים הוא קצת בעייתי. אנחנו עסק חדש בהתחלה שלו. גם אנחנו עיר מרוחקת, אז להביא חומרי גלם, יש את עלויות השינוע. אבל עם כל זאת, תשמע, זה עיר מדהימה, זה עיר תיירות. אני מאוד אוהב את אילת, מאוד מחובר לאילת. גם אתה שף. נכון, המון שנים אני בתחום, כמעט 50 שנה. לפתוח עסק היום בארץ זה לא קל, עם כל הקשיים, משפחה, ילדים, חושש לו ולמשפחתו. איך אתה מתייחס לזה שהבן שלך נכנס לתחום? מור בגיל 4-5 הוא גדל אצלי במלונות בין אסירים, וחשבתי שיצא ממנו טבח גדול, והוא לקח את זה לכיוון אחר. אבל הוא על המתוקים. אבל הוא הלך אתה על יודע מה, אני המתוקים. יכול להבין אותו, בוא, עזוב אותך. שאני מכירה עוד מישהו שמאז הוא תמיד היה מחובר לקינוחים ושוקולדים, אבל הוא פשוט עושה תוכנית על זה, הוא חייב לטעום. יש לך איזה פתרון מיידי? אנחנו נעשה קצת רפלס, אני ממלא את זה עכשיו בשוקולד מריר, 70% מוצקי קקאו. אנחנו נטבול את הכדורים האלה בשוקולד. פה זה אבקת קקאו, כמה דקות זה מתקשר, אנחנו מסננים אותו, וזה המוצר. יש פה ממש מוטוריקה עדינה, אתה רואה? אז עם הקלשון הזה מתחילים לגלגל אותו בתוך אבקת הקקאו. תראה כמה זה נקי, תסתכל איזה יופי. לכם בבקשה. תיזהר, מנחם. בבקשה, אדוני. גמרנו. תוציא את האחד הזה שלא יקלקל לנו מה שמנחם עשה. תראי שזה הכי טעים מכל מה שאני עשה פה. תביא את זה. אתה אדוני, אני חולם שהכל יהיה בדברו. אמן. את הפעם גם אני אטעם. טוב חבר'ה, אלה חלק מהמוצרים שלנו. כמו שאתם רואים, מה שמנחם לוקח עכשיו זה חטיף מרציפן, עשוי שוקולד מריר 70% עם דובדבני המרנה ופיסטוק. יש לנו פה מגוון פרלינים אלכוהולים, פרלינים על בסיס פירות, על בסיס אגוזים, קרמל, טראפלס, חטיפים מצופים, כדורי נוגת רושה, טבלאות שוקולד, ברים, הכל בעבודת יד, אל מקליית האגוזים ועד המוצר המוגמר. אני רואה שכתבת יצירת שוקולד בשבילי הוא טקס של ממש, האסתטיקה. תקשיב, זו פשוט יצירת אומנות. יש לנו גם הפתעה, כמדומני הפתעה מאוד גדולה. אתה יודע, ליווינו אותך כל היום. ראינו בחור צעיר עם אמביציות, עם כישרון, עסק קטן שצריך קצת פוש לעזרה לפרוץ. והצלחנו להביא באמת אדם מדהים, פשוט תסתכל מאחוריך. שלום. שלום. וואי, איזה כיף. שלום, כבוד גדול. וואי, תשמע, אני מאוד מתרגש, אין לי מילים. כאילו, אני לא יודע מה להגיד, באמת. מיקי שמו גדלתי עליו, באמת. זה יש הרבה אנשים, אני לא יכול, למה לא אמרתם, לא הכנתם אותי. לא, אתה בסדר, באמת. מיקי זה אחד האנשים שבזכותו נכנסתי לתחום הזה. אני מעריך אותו ומעריץ אותו, וכיף גדול שאני מעריך אותו פה אצלי. מיקי, תודה רבה, איזה כיף. אני רוצה להגיד לך שאני מתרשם גם מהמוצרים, אני מתרשם מהאסתטיקה, אני מתרשם מהאריזות שלך. אני רואה את המארזים היפהפיים האלו, אתה תכין עבור הרשת שלי, של הסניפים שלנו, שם הקונדיטוריה, אתה תכין לנו 1,000 מארזים, אתה תספק לנו. תודה רבה, אני מתרגש, תודה. וגם הקו פתוח אליי, כל מה שאתה צריך, מחומרי גלם, כל מכשיר שאתה רוצה לרכוש ולהתקדם, ואיך לפתוח עסק ולעשות עסק יותר יציב. בוא תטעם, חבל פשוט, תראה. תטעם יחד איתי, אני רוצה סוף סוף לטעום גם כן. וואו. תודה רבה. וואו. גם השוקולד המריר, גם המרקם שמתפספק בפנים, שאני מרגיש את זה.
וגם כל האלכוהול שנשפך בפנים, נותן פרשיות מדהימה, מאזן. וואו. לא מאמין שמיקי שמו תואם את המוצרים שלי. אני חוזר צפונה, ואני מאוד רוצה ללוות את העסק שלך, ולראות את ההתקדמות שלך לאורך זמן. שוקולד, משהו שהוא מאוד מחבר ומנחם, ושמח את האנשים. אמרת מנחם, נכון? נכון. זה התפקיד שלי. אז בואו נתנחם בכבוד, כל אחד תואם. הוא מוצא הצדקה לכך שהוא כל הזמן צריך לטעום. מנחם. למה אתה צריך כל הזמן להתנחם? יש לך צרות כל כך גדולות?